מה הקריטריונים של בגידה בשביל פסילת כתובה? מספיק סטוץ, חד פעמי, זה יכול להיות רומן מתמשך. שחייב להיות מוכח, כן? חייב להיות מוכח. בגידה היא בעיניי יותר קריטית כשאנחנו מדברים על מצבים שבו האישה בגדה. כי המשמעות היחידה שיש לבגידה, אוקיי. בהליכים משפטיים, היא רק על פסילת כתובה. זאת אומרת שגם אם הגבר בגד וגם אם האישה בגדה, לא מגיע להם איזשהו משהו שהוא מעבר למה שהחוק גם ככה נותן להם, כמו חלוקת רכוש שהיא שווה. שאין קשר לבגידה. נכון, שזה אנחנו מתייחסים לזה כמו איזון משאבים רגיל. מזונות של מזונות רגילים. כן, לפעמים במקרים מאוד מסוימים, ובדרך כלל בבתי הדין אנחנו נצליח להוציא אולי גם מזונות משקמים לתקופה מסוימת, אם האישה הייתה תלויה בגבר, אבל שוב, זה תלוי בנסיבות. לכן, המונח בגידה, אפשר לצעוק אותו גם 20 פעמים בבית הדין. א', לא תמיד זה נכון, כי לפעמים אנחנו מגיעים לבית הדין ואנחנו רוצים למשוך זמן עד הגט, כדי להמשיך לנהל משא ומתן. ברגע שצעקנו בגידה, באותו רגע מחייבים את הזוג הזה להתגרש, כן?